היום יום שלישי, כ"ט בשבט תשע"ה, 17 בפברואר 2015. ראיון המשך מ-25 בינואר שנה זו עם גברת אדית כהן. בוקר טוב, שלום. שלום, בוקר טוב. בסיום הרעיון בפעם הקודמת ששוחחנו, את סיפרת שאת ובעלך הגעתם לפריז לאחר השחרור של העיר. וסיפרת שבהתחלה הייתה לכם תקופה מאוד קשה, תקופה של רעב, והייתי מאוד מבקש שתועילי להמשיך לספר מאותו זמן מה קרה בהמשך. בפריז איפה גרתם? בהתחלה גרתי אצל חמותי לעתיד ברובע התשיעי, עירי נוטר דאם דה לורט. זה היה האזור של יהודים החרדים ממש קרוב לפיגל. ושם הייתי גרה עם חמותי לפי בקשתה, וזו הייתה דירה ענקית, ריקה לגמרי, כי בתקופת הכיבוש הגרמנים הוציאו את הכל. היא הייתה במוסד, את ביקרת אותה. בבקשה? אני אומר, היא הייתה במוסד כאשר את ביקרת אותה בפריז. כן, נכון. אחר כך היא חזרה לדירה שלה, לדירה ריקה לגמרי, וקיבלה כמה רהיטים ממה שקראו לסקור נציונל. זה היה ארגון של עזרה רגיל, כן. ואני בהתחלה בפריז הייתי גרה באיזה בית מלון קטן עם חברות שלי, והיה מחומם והיה נחמד, אבל חמותי לעתיד היא דרשה שאני אבוא לגור איתה, ולא, הייתי צעירה ודי פשנית, אז אני לא העזתי לסרב. ובאתי לגור אצלה, 41 רי נוטר דאם דה לורט, וזו הייתה דירה ענקית, כפי שאמרתי לך כבר, רקע, כי הגרמנים רוקנו את הכל, והיא הייתה שם עם הבת הגדולה, הלא נשואה. הבת הצעירה, היא נלקחה על ידי גרמנים ונשלחה למחנות, ולא שמענו עליה לא יותר. ואני הייתי שם. בשלב הראשון. בשלב הראשון. אחרי זה, איפה את עבדת? התגייסתי על ידי אנדרי סלומו לעבוד באוזה, ארגון ילדים שקיים עד היום הזה. כלומר, זה כאילו המשך מה שאת עשית במחתרת. כן, כן, כן. ובעלך לעתיד. בבקשה? ובעלך לעתיד, מר כהן. כן. איפה הוא עבד? הייתה לו, אמרתי לך, מלגה. הייתה לו M.A. וקיבל מלגה. נדמה לי הוא מאוניברסיטת קלרמון לעשות את הדוקטורט, אבל לפי התנאים האלה הוא חשב שיש לו תפקיד ושהוא צריך לטפל בילדים
ניצולי השואה. אז הוא הפסיק, הוא לא גמר עד לדוקטורט שלו. כבר... נדמה לי שהנושא זה היה על ברגסון. כן. תראי בבקשה, אולי בטרם אנחנו עוד נמשיך מהנקודה הזאת, אבל בשלב זה הייתי רוצה עוד לשאול אותך, אולי יש לך נזכרת, או יש לך עוד דברים נוספים שהיית יכולה לספר בתקופה של המלחמה שאת הסתכנת כל הזמן ונסעת על אופניים, אולי יש לך עוד איזה שהם דברים להוסיף, מקרים מיוחדים שקרו לך בדרך או משהו מאירועים מיוחדים? לא. כן. רציתי פשוט לדעת אם אולי את רוצה עוד להוסיף. אם כך, בואי נאמר, בחודשים הראשונים, איך התארגנתם להקים את בית הילדים? ואני אמרתי לה שהדבר הראשון, אני הוצאתי הילדים שהיו בסביבת ליאון מיד אחרי השחרור עם חברה שלי, עם גבי כהן, שהיא כבר לא בחיים, היא חברת ילדות, אנחנו גדלנו ביחד באותה עיירה. אנחנו שכרנו על כסף שלנו בית בסביבת ליאון, באולן נדמה לי, ועד כמה שיכולנו להגיע לילדים שהיו מוסתרים, אנחנו הוצאנו אותם מהמשפחות האומנות. את ידעת איפה שהם נמצאים? טוב, תראה, אלה שאני מצאתי להם את המקומות, כמובן, כי הייתי צריכה לנסוע באופניים, כמובן, כל חודש לשלם את הפנסיה של האנשים. בחינם עשו את זה. לא עשו את זה בחינם. זה הייתה אוכלוסייה ענייה, וזו הכנסה מאוד מאוד משמעותית בשבילם. כן, אז את, בשלב הראשון, אתם הזכרתם בית? בית, כן. זה לא היה, זאת הייתה וילה, נכון? איזו וילה קטנה בפרברי ליום. כן. ואת כל הילדים שהיו בסביבה, אנחנו הוצאנו אותם על דעת עצמנו. כלומר, את עזבת את פריז. בבקשה. אחרי זה, אני אומר, את עזבת את פריז ועברת שוב פעם לליון. לליון. כן? כן. יחד עם בעלך לעתיד. הוא היה בקלרמון, נדמה לי. הוא לא היה איתי. בשלב ראשון, רק את לבדך עם החברה שלך. כן, עם גבי. אז ראשית כל, את אספת את הילדים שאת דאגת להם בזמן המלחמה. אלה שהיו בסביבות ליאון, שיכולתי להגיע אליהם. כל הילדים האלה, הם היו כבר רגילים להיות אצל המשפחות האלה. האם היה מקרה או מקרים שילדים שאת באת ורצית להוציא אותם, לא עשו את זה ברצון? בוודאי ש... היו כאלה? היו ממש משפחות מסוימות שהיו מאבקים, תראה, בשבילם. או שהיו קשורים לילדים, או שהילדים... התרגלו. הכנסה מאוד מאוד רוצה לאוכלוסייה כפרית ענייה. כן. אז בוודאי ש... באיזו דרך את שכנעת אותם בכל זאת
לקחת את הילד, אותה ילדה. תראה, לא היה להם הזכות חוקית להחזיק להם. ואז את העברת אותם לאותה וילה. כן, בפרבר ליון. כן. האם היו... באולן. כן. אולן זה פרבר של ליון. האם אחרי זה התפספו עוד ילדים? הקמת הבית הזה בווילה, זה התפרסם בסביבה, זה היה ידוע כבר, שיש דבר כזה, מה שאת יזמת. לא, לא חושב, כמה שידוע לי, לא. לא. אנחנו החזקנו, אמרתי, עם חברה שלי, עם גבי כהן, וולפיה הייתה בשם ה... ואנחנו שם, על כסף שלנו, אנחנו הרזקנו את הבית הזה, שילמנו, אני יודע, עד את השכירות הראשון, אני שילמתי מהחסכונות שלי, ואחר כך קיווינו שיהיה טוב, לא ידענו מה יהיה. אבל בשלב יותר מאוחר קצת, התגשם המשאלה שיהיה יותר טוב, נכון? נכון. איך זה קרה? תראה, זה... עד כמה שזכור, זה הייתה האישה שהייתי בקשר איתה בכל המלחמה עם אנדרי סלומו. כן. והם אחר כך גייסו את האוזה, הארגון שהזיק אותי, גייסו את משפחת סמואל אליהן ונתן סמואל, ומינו אותם לנהל מוסד שם בליון, למולנטייר. ובסוף גם הגיעו אלינו, והילדים שהיו איתנו צירפו אותם לבית הגדול. גם כן וילה מחוץ למקום. זה היה בית מחוץ לליון, בית גדול, למולטייר, פרבר של ליון. ואת עברת יחד עם הילדים לאותו מוסד, נכון? בבקשה. אני אומר, את עברת יחד עם הילדים לאותו מוסד היותר גדול, לווילה הגדולה. כן. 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 את עברת. כן. ושם הצטרפו עוד ילדים, נכון? כן. הצטרפו כל מיני ילדים שניצלו. ושנודעה את הקיום של המקום הזה, אז... כך היא. ומינו את הזוג, זאת אומרת, בעלי לעתיד הוא ידע, זה היו חברים שלו, והוא אמר שאלה ילדים, אנשים שמסוגלים לטפל ולהבין ילדים שעברו את כל הטראומה של השואה. כן. והוא גייס את משפחת סמואל, זאת אומרת, נתן ואלן סמואל, והם היו המנהלים הראשונים של הבית הזה על יד ליון. הגיעו, כפי שאת ציינת, לווילה, למוסד, ילדים שניצלו מהשואה. ביניהם, מי עוד היה? ביניהם, מי היה? אולי היה ילד גדול, נער, בשם אלי ויזל. אלי ויזל הגיע לשם. הוא הגיע לאמבלואה, זה היה מקום קיץ שמשפחה יהודית
עשירה בקרוב, בעמק הלואר. כן. שהעמידה לרשותנו להבראה בשביל הילדים שניצלו מהשואה. זה היה מקום נפרד. זה היה מקום נפרד. מקום נפרד בשביל הבראה לילדים. בשביל הבראה ומקום ארעי, לא... כן, כן. כן. ואז את היית נוסעת גם לשם לטפל בילדים. כן. מה את זוכרת מהפגישות עם הילדים האלה? מה את זוכרת מהפגישות עם הילדים האלה? בהתחלה הילדים מאוד הסתייגו. הם לא היו רגילים שמבוגרים דואגים להם. וזו הייתה ממש עבודה קשה כדי להגיע אליהם וליצור איתם לתת את להם להבין שאנחנו רוצים לטובתם. כן. ושלא לא יקרה להם רע והפך. לדוגמה, יצרתם עם חלק של הילדים קשר מיוחד? כן, בוודאי. היית יכולה לספר איזה קשר נוצר, עם מי היה לך קשר ממש קרוב, עם מי היית אחרי זה גם בקשר בעתיד? מי שמחתי על קשר עוד... לדוגמה, אם אנחנו נדבר על מישהו שכיום ידוע בעולם, על אלי ויזל, איתו אישית, טוב, יצא לך ליצור... אלי ויזל הגיע לשם. כן. והוא היה ממש בולט מכל הילדים שהיו באמת מסכנים ו... ילדים אבודים, בלי הורים. בנים ובנות, נכון? בנים ובנות, כן. כל הגילים היו כבר קטנים, עוד בגיל הגן ועד... 17-16. כן, בעלי עשה שם בית ספר תיכון כדי לאפשר לגדולים, למוכשרים, להמשיך ללמוד ולא לבזבז את זמנם. וגם הגיע לשם אלי ויזל. כן. אלי ויזל היה בן 17, כן. אני חושבת, כן, ששם. כן. והוא היה בולט מכל הילדים, כל הילדים, כולנו, אנחנו לא היינו, לבשנו סמכתותים. והוא הופיע. במדים של קצין או משהו כזה, לגמרי שונה, והגיע שהוא יודע את הכל והוא לא צריך את העצה של אף אחד, והיה מאוד מרשים בהופעה ודי שוויצר. כן, באיזה שפה הייתה התקשורת שלך עם ילדים מהסוג הזה? למשל, עם אלי ויזל, באיזה שפה את דיברת איתו? נדמה לי בגרמנית. בגרמנית? כן. אני ידעתי עלו גרמנית מהבית. אני גדלתי על דולו של יהוד, אז... מטרנסילבניה. כן. זה היה פעם אוסטרו-הונגריה ורומניה. כן. עד שההונגרים שם כבשו את האזור. הוא ידע הכל יותר טוב מכולם. כן. זאת אומרת, הוא כבר בנערותו הוא התבלט. הוא התבלט, בהחלט. הוא גם כן, גם בלבוש וגם בהופעה. איתו את שמרת על איזשהו קשר? כן, כן, הוא
יותר מאוחר, שכבר הכל מסתדר, הוא איזה יום, ערב יום כיפור, נדמה לי, ראש השנה, הוא הופיע אצלנו בבית עם מתנה גדולה. מתי בערך זה היה? אני יודע. כבר... אחרי שהכל עבר כבר. שנים אחרי זה זה קרה. כן, כן, כן. ושהוא כן. היגר הרי לארצות הברית. כן, כן, כן. אז הוא זכר... זה הייתה הצבא גדולה מאוד. בבקשה? הציוני הגדול, ופתאום יום אחד... נעלם. זאת אומרת... היגר לארצות הברית. במוסד? ש... היו לו שתי אחיות שנוצלו, שהוא נסע לבקר אותן בגרמניה אחרי השחרור. כן. את אומרת, כי ידוע שהוא נסע לארצות הברית, במוסד שלכם, בין יתר הדברים שאתם חינכתם את הילדים, גם דיברתם על ארץ ישראל, על אפשרות לעלות לארץ. כן, בוודאי. לא ידענו, זה היה ידע תיאורטי לגמרי ודי דמיוני, אבל דיברנו על זה. כשלארץ כבר החלו ב-45, בסוף 45, כבר הגיעו דרך עליית הנוער, דרך הנריאטה סולד, שהיא הייתה נשיאת של עליית הנוער, הגיעו ילדים לארץ. כן. אולי גם חלק מהילדים שלך? לא, את לא זוכרת בדיוק כל אחד. מחוץ ל... אלי ויזל, היו לך עוד ילדים שנקשרת אליהם והם כן, נקשרו... היו אחים קליקשטיין, בעיקר קלמן קליקשטיין, שאחר כך הוא עבר לארצות הברית. הוא היה ממש ההפר מויזל, בן אדם צנוע, אינטליגנטי, מופנה ככה... ומאוד מאוד מיוחד, ואני מאוד התקשרתי, והיה לו אח צעיר שהיה בפחח לא קטן, והוא שמע שהוא הציל אותו, והוא הכביא אותו בתקופת שהם היו בבוכנוולד, והצליח להציל אותו, חיים ביאנקל קליקשטיין. כן. אני זוכרת אותם טוב מאוד. תגידי, בהלך לעתיד, מתי הוא הצטרף גם כן? בהתחלה את היית רק עם החברה. ובהלך לעתיד אז, ולעתיד, מתי הוא הצטרף בניהול המוסד, בחינוך הילדים? לא זוכרת בדיוק. כל הזמן עבדתם ביחד, אז איך חלק מה... קודם בלימוז' ואחר כך אני עברתי לליון. לא, כן. אבל אז לא עבדתי איתו. הייתה לי... הממונה עליי הייתה... לא משנה, גברת, זה העיקר, את מספרת שאת תרמת הכי הרבה בחינוך של הילדים האלה. ואחרי זה, במקום הנופש של הילדים, ניצולי השואה, את עבדת באופן קבוע שם, לא בשני המוסדות. לא, אני באתי לבקר שם, אני לא עבדתי שם. איפה באת לבקר? באמבלואה, שהם היו שם במקום נופש, שהיה שייך, המקום שהיה שייך
שייך למשפחה יהודית עשירה בפריז. שהעמידה את הטירה הזאת לידי הארגון שלנו. את היית בבית בליון, מה שאת סיפרת, עד מתי? מתי הייתי בליון? מתי עליתי לפריז? לא, אני אומר שהרי את סיפרת שהיית, היו שני בתי ילדים. אחד של ההבראה שכרגע דיברנו עליה, ואת אמרת שאת היית בבית איפה שבניהול של זוג יהודים. של משפחת סמואל, כן. נתן ואלן סמואל, כן. את עבדת שם לרוב, נכון? לא, אני באתי לבקר שם. אני אז, לא עבדתי שם. אז את עבדת בדיוק באמבלואה. כן. עד מתי? המוסד היה קיים עד מתי? אני לא זוכרת בדיוק. את חושבת שנים או ב-46-7 זה כבר הסתיים? אני חושבת שזה נגמר בערך בשנים האלה. אלה. גברת כהן, אנחנו כרגע נעשה איזו הפסקה שתוכלי לשתות או קצת לנוח ואחרי זה נמשיך. בסדר? בבקשה. גברת כהן, אנחנו שוחחנו בחינוך שלך בווילה באמבלואה יחד עם בעלך לעתיד, נכון? איפה? באמבלואה? כן. כן, מה יש? אני אומר, יחד עבדת, גם בעלך עבד שם. היה מחנך. באמבלואה לא. אז איפה הוא הקים את ה... את ה... תיכון, את אמרת שהוא הקים תיכון בשביל הילדים הגדולים יותר. כן. שמה באמבלואה, זאת אומרת, הוא היה מחנך גם שמה. לא, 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 הוא בא לבקר שם, הוא לא עבד באמבלואה. כן. ואיך את עזבת את ה... באיזה נסיבות את סיימת את העבודה שלך במקום הזה, בטירה הזאת? איפה? באיזה נסיבות? כן, שאני סיימת את כן. העבודה, איפה? באמבלואה. בווילה הזו. איפה שהיו הילדים שניצלו. ניצולי השואה. אנדרי סלומון וז'אנג' גארל מינו אותי לטפל בילדים במוסד. כן. ואת עבדת שם תקופה, נכון? שעליה כבר סיפרת. אני שואל, איך את עזבת שם? באיזה נסיבות את עזבת את ה... את המוסד. באמבלואה, זה כן. היה מוסד ארעי. זה לא, לא, לא נמשך. זה לא נמשך לא, הרבה זמן. לא, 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 זה היה רק אחרי המלחמה ש... כן. להוציא את הילדים ו... ואחרי זה, לאן את חזרת לפריז? לאחר שהמוסד סיים את תפקידו. את חזרת לפריז? כן, ו... בבקשה? את חזרת לפריז? לגור? אני הייתי בפריז, כן. אחרי זה? אחרי זה, כן. ומה עשית אחרי זה בפריז? אני זוכרת.
ואת התחתן בפריז, נכון? אני התחתנתי בפריז ב-45. כן. כן. ואחר כך? את, מה עשית עד שעלית לארץ ישראל, עד שעלית לארץ? זה היה ב-52, נכון? ב-52 עלינו ארצה, כן. כן. בין 46 ל-52 את עבדת? כן. במה? לא, ב-47 נולד הבן הגדול שלנו. כן. ואז אני לא עבדתי, וב-48 נולדה הבת. תאה. והילד הצעיר נולד ב-52. כן. אז אתם החלטתם בסופו של דבר לעלות לארץ. אני החלטתי, בעלי לא כל כך היה נלהב מהרעיון, אבל אחרי מה שקרה בצרפת ומה שחוויתי שם, לא רציתי להישאר בצרפת ולא ידעתי הרבה על ארץ ישראל, אבל דבר אחד היה ברור לי, שהפטריוטית הצרפתית שלי זה נגמר, זה פרק שנסגר, ולא ידעתי בדיוק מה, מי ומה יהיה. ב-52, כן. בעלי היה מוזמן, מתי? ב-48-9 היה כנס בהר הצופים. כנס של מה? כנס היה של מדענים, של מה? של מחנכים, אני חושב, בהר הצופים. כן. וזו פעם הראשונה ש... הוא היה בארץ, הוא לא היה ציוני קודם, הוא היה במשפחה, הוא בא ממשפחה חרדית, אבל התרחק מכל ה... הוא לא היה שייך, לא לשום מפלגה ולא שום דבר. היה עסוק בעבודתו. אז שהוא חזר מהארץ, הוא אמר, את יודעת, אני שוכנעתי שעתידנו הוא שם. ואני בוודאי שמחתי, אני חלמתי על פלסטינה, לא ידעתי מה זה בדיוק, כן. אבל בכל זאת, צרפת בשבילי זה היה פרק שאני לא רציתי להמשיך בו, ולא הרגשתי יותר נתינה צרפתיה. אז... הבטיחו לו פה עבודה כמפקח חינוכי בעליית הנוער. היה שם אז קודם הנס בית, ואחר כך יוחנן גינת, הנס קכטנר, והוא קשר קשר איתם, והם הבטיחו לו שהוא יקבל פה תפקיד בחינוך, בעליית הנוער קודם. אז כשהוא חזר לפריז, הוא השתכנע שאנחנו כן נעלה ארצה. אחרי זה הייתה לך עבודה קלה כבר לשכנע אותו. כן, אז אנחנו עלינו ב-52. לעם? הייתה קבוצה של צרפתים בניר עציון. כן. שהיה שם המנהיג הרוחני של הצופים, גמזון, קסטור. כן. ואנחנו היינו בקשר איתם. והמקום הראשון שהיינו זה היה בניר עציון. כן. בתחילת 52.
והגעתם לארץ, לא ידעתם את השפה. אבל היא ידע. כן? אני לא. בעליך ידע מ... הוא ידע, מפני שהוא גדל בבית. והוא מאוד... הוא מיד ביום הראשון הוא קרא את הארץ, כן? רצו אז לתת לו את העיתון של המזרחי, הוא אמר, הפועל המזרחי, אמר לו, אני בן אדם עצמאי ואני אחליט מה שאני קורא ומתי שאני קורא, ואיש לא יגעת, ואני יודעת שהייתה שערוריה קטנה, כי מינו את האנשים באופן קרא שירותי לצופה, והוא יחזיר את זה, וביקש שיחזירו את הכסף. נו, אני אומרת לה שזה לא בדיוק בדיוק עבד לטובתנו, הם לא אהבו את זה, כי היה צריך ללכת בתלם, ובעלי לא היה מוכן לזה. אז הוא אמר, אני את האמונה שלו זה עניין הפרטי שלי, וזה עניין, לא עניין מפלגתי, ולא יגידו לי לאיזה מפלגה להישאר, ובכלל אם להישאר במפלגה. בקיצור, זה היה ממש מרד, ולא נתקבל בצורה מאוד יפה. אז הייתה תקופה קשה מאוד, אבל בעלי לא ויתר. הוא אומר, אם רוצים להכריח אותי, אני מעדיף לעזוב את הארץ, אבל שלא יגידו לי מה לקרוא, מה לחשוב. אני בן אדם חופשי ואני רוצה להישאר חופשי ולהביע את דעותיי כפי שאני מבין את זה. אז זה היה קשה מאוד, כי זה לא היה מקובל פה. כל הארץ הייתה מאוד מחולקת בין מפלגות, בין זהו. ואני זוכרת ש... שאלו אותי, מי את ומה את חושבת ולאיזה קהילה את משתייכת. אז אמרתי, זה לא עניין, זה אישה שאני לא הכרתי בירושלים, זה הייתה עיירה. ואיש מתערב, כולם ידעו על כולם. ואצלנו בפריז אנחנו לא היינו רגילים לזה. ואני עניתי, תסלחי לגברת, אבל זה העניין הפרטי שלי וזה לא עניין אותך. אז כמובן שזה גרם להתקוממות, הם לא היו רגילים, זה הייתה עיירה. ירושלים, רחביה, זה הייתה עיירה. ובשבילי זה היה קשה מאוד. אני באתי מפריז, אנחנו לא ידענו מה, מי השכנים, ולא, זה לא עניין אותנו, אותם זה לא עניין מי שאנחנו, כל ה... אז את, איכן רכשת את השפה? אני הלכתי שהילדים, בהתחלה לא יכולתי, הילדים היו קטנים. כן. מאוד קטנים, וברגע שהבן הקטן היה בגן או במעון, אני הלכתי לאולפן. כן. בבוקר, והייתי צריכה להיות בחזרה לפני שהילדים חוזרים מהעיסוקים שלהם. ובסוף בעלך קיבל משרה במשרד החינוך, נכון? בהתחלה זה היה במשרד הסעד, וזאת הייתה שם נהילה איזה גברת שכולם השתחררו בפניה, אבל היא לא. אז היה קשה, הוא היה מרדן שם, הוא היה מאוד מעולה במשרד הסעד. בסוף הוא הכיר את האנשים של עליית הנוח, יוחנן גינת, הוא מצא מקום קודם בעליית הנוח כמפקח חינוכי, והאווירה הייתה שונה לגמרי, אז הוא התחיל להתאקלם בארץ, זו הייתה אווירה לגמרי אחרת מאשר במשרד החינוך.
אז כל החיים שלו, שהוא הלך העירה, הוא נמנע מלעבור על יד המקום הזה ש... שהוא עבד קודם. לא אוהב את זה. ורד כהן, לאחר שאת למדת את השפה, מתי התחלת לעבוד ולהיות מזכירתו של מרטין בובר? זה היה אחד מהידידים שלנו, משה כן. קטן. הוא עשה את הביבליוגרפיה הראשונה של בובר. כן. ואנחנו, זה היו חברים, הם עלו לפנינו. והם היו חברים ותיקים של בעלי. אז יום אחד הוא אמר לי, מרטין בובר מחפש מזכירה. ואני כל הזמן התלוננתי שמשמם לי, ילדים כבר היו בגן וחלק בבית ספר, ומה אני עושה ומה... אז בעלי אומר, בסדר, אז יש לך הזדמנות, אולי תרגישי את מעמודה. אמרתי, מי אני? ואני בובר. אז הוא אומר, הוא לא מחפש פילוסופית, הוא מחפש מזכירה. ואת כל הזמן מתלוננת שמשעמם לך. אז פה יש לך הזדמנות, ואת, אז אני מאוד נפגעתי. ויום אחד הייתי בקניות, אני זוכרת, הייתי עם סלים, הנחתי את הסלים וטלפנתי, ידעתי את מספר הטלפון ממשה קטן, וטלפנתי לבית בובר, והנכדה ברברה ענתה לי, אז שאלה אותי מי את, אמרתי זה וזה, ו... את מחפשת עבודה, אמרתי, כן, אני, אבל רק בבוקר ורק בשעות מסוימות שהילדים יהיו בגן בבית ספר. אז היא קבעה לי פגישה ואני ניגשתי לשם, זה היה ברחוב חובבי ציון 3 בתלביה ו... דפקתי. קיבלה אותך הנכדה שלו, נכון? ברברת כן. קיבלה אותי, ואחר כך היא הכניסה אותי לחדר עבודה של מרטין בובר. בואי תספרי על הפגישה הראשונה שלך. אני מאוד הופתעתי, איש קטן קומה, מאוד קטן. כן. אני הופתעתי מאוד. היה את השולחן העבודה שלהם למטה על ה... זהו, היה סל עם חתולים. ובסדר, אני ניגשתי והוא שאל אותי... מה? בגרמנית. אם את יודעת גרמנית? כן. אז הוא שאל, את יודעת גרמנית? אמרתי, כן, אני יודעת גרמנית. אמנם דיברנו צרפתית בבית, אבל אני ידעתי גרמנית, גדלתי על דו-לשוניות. אז הוא שאל, מי מכיר אותך? אז אמרתי, יש לנו ידידים גרשום שלום, אני לא ידעתי אז שגרשום שלום הוא אישות כל כך, הוא היה בפריז שהוא בא להציל את אוצרות הגולה ושם הכרנו אותו דרך חברה משותפת ואני לא ידעתי מי זה האיש, אמרתי כן, אני מכירה את גרשום שלום. את מכירה את שולם. והשיחה הראשונה הייתה בעברית? מה? השיחה הזו הראשונה הייתה בעברית? לא, הייתה בגרמנית. כבר מההתחלה? מההתחלה. אז הוא אומר, את מכירה את שולם? אז זה הספיק, הוא... הכרך נשבר. מה זה היה מספיק, זו הייתה המלצה. הוא, אני חושבת שכל החיים
הוא פחד מידי אותה, ממה שולם, מה עשת שולם, מי דנת שולם, מה עשת שולם, גדחת עשת שולם. אני אתגיד מה שולם אמר. השם הזה, זה פתח לי את הלד. אז... אבל מה שלי ידוע... אז יום אחד שולם טלפן לי לשם, ובובה הביר לי את הטלפון, ושולם שאל, תגידי, יש לך קצת זמן בשבילי? ואמרתי לו, טוב, מתי אתה רוצה שאני אבוא? אני לפעמים עבדתי קצת אצל שולם. אני מאוד הרצתי אותו, מאוד, מאוד מאוד אהבתי אותו, התרשמתי ממנו. ובעלי תמיד אמר לי, את משווה את כולם לשולם, אז אף אחד לא ימצא חן בעיניי. אז שבובר... מה בדיוק היה... הדברים הבולטים של שולם... בבקשה. אני אומר, מה היו התכונות הבולטות של שולם שאת כל כך התרשמת ממנו? הוא היה איזה איש האינטליגנטי ביותר שאי פעם פגשתי. משהו בלתי רגל. כלומר, בתחומים רבים. בתחומים רבים. כן, זה היה בשבילי ממש... לא הכרתי אנשים בשיעור קומה כזאת. אז כשבובו שאל אותי את מי את מכירה, אמרתי, גרשום שלום, לא ידעתי. זה כבר לא היה צריך שום המלצה, ושאל, נו, מתי את רוצה להתחיל וכו' וכו'. אז כששולם שמע שאני עובדת אצל בובו, אז הוא אומר, מה זה? ויהיה לך גם זמן בשבילי, אמרתי, בשבילך יש לי, יהיה לי תמיד זמן. וככה, אני נכנסתי לבובר, ועבדתי... אז בחלקו עבדת עם שולם ובחלקו... לא, שולם לא ממש, אבל מפעם לפעם הוא הכתיב לי מאמר על הדנמה, על אני למדתי המון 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 אצלו. ו... הוא יכתיב לך מה הוא יכתיב לך? על המחקרים שלו. ואני שאלתי שאלות ולמדתי המון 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 בנושאים שבכלל היו זרים לי עד עכשיו, והתחלתי לקרוא ולהתעניין, וזו הייתה תקופה... וזה היה לך גם לעזר כשאת עבדת עם פרופסור בובר, נכון? כן, אני עבדתי עד ליום מותו. כן, כן. אז אנחנו... הוא בצוואה, הוא ביקש שאני אטפל באחיון שלו, מה שאני עשיתי. זו הייתה העבודה הראשונה שלי בבית הספרים הלאומי. כן. אבל בואי, אנחנו רק בתחילה של עבודה שלך עם פרופסור רובין, בובר. כן. בואי ספרי קצת היחסים שלך, על, האם היית משוחחת עם, עם פרופסור בובר ועל מה? תראה, על נושא עבודה, והדבר הראשון שעשיתי, כן. שהוא היה התרגום שלו, של התנ"ך לגרמנית. ואני קראתי, אז הוא הכניס שינויים בכתב ידו, ואני עברתי על כל החומר, והיתקתי את השינויים שהוא הכניס, ושלחתי אותם למולד שלו, ללמברט שניידר בהיידלברג. זו הייתה העבודה הראשונה שלי אצל בובר. וכעבור זמן, זה היה אמור להיות זמני בלבד. וכעבור שעבר הזמן, הוא ביקש ממני להישאר. ואני הסכמתי. בתנאי שאוכל לבוא בבוקר אחרי שהילדים הולכים לבית הספר ושאחזור הביתה לפני שהם חוזרים בבית הספר, וזה היה הסכם, וזה עמדתי. מי היו באי הבית אצלו?
טוב, היו לו החברים, היה רוברט ופליקס ולץ', גרשום שולם. אני זוכרת איזה ערב אחד שהוא הזמין, אני לא זוכרת לאיזה אירוע זה היה, וגם הזמין את בעלי ואותי, ושאני הייתי רגילה שמקבלים הזמנות לא בדברים בדיוק, אלא קצת מאחרים. אז כשאנחנו הגענו, כולם כבר היו שם, וזה הייתה, לא היה נעים לי, מפני שכולם קמו ופינו לנו מקום וכו' וכו'. אז היו שיחות. בשיחות חולין, על מה מדברים? אני באמת כבר לא זוכרת. כן, ויצא לך לדוגמה לדבר איתו מחוץ לעיסוק הישיר שכל פעם הוא עסק בדברים אחרים. הוא תרגם את התנ"ך, אחרי זה הוא עסק הרבה באיסוף של סיפורי מעשיות, של חסידות, הוא עסק הרבה באידיאולוגיה דתית, הוא עסק הרבה גם בפילוסופיה חברתית. כן, אז כל הנושאים האלה, כן. ותמיד עלה בשיחה אותו במה שהוא. אז אמרתי, היה שם... מה את אמרת, גברת כהן? שכבר היה באמת מבוגר מאוד, ולא כל כך בתוך העניינים. אז אני חיפשתי, הנכדה שלו, ברברה, היא לא רצתה בשום פנים באופן שאני אעזוב. הוא אומר שהוא זקוק לך וזה, אז אמרתי, חשבתי, במה אפשר לעורר את התעניינותו ולהעסיק אותו. אז אני ניגשתי למסעדה גדולה, קראו לזה ליטרואה, היה שיפסקופר. ואני ביקשתי רשות לפתוח. אז הוא נתן לי את הרשות, ושם גיליתי התכתבויות עם כל האנשים החשובים שאפשר לעלות על הדעת, עם הרצל, עם פייפל, עם ויצמן, עם... גם בן גוריון, לדוגמה? כן, לא הרבה, לא היה קשר, מי יודע. בין בובר לבין גוריון, זה לא היה... לא אותו כאן, כן, אנחנו אחרי זה נדבר על זה. אז אין הרבה מה לדבר, אני... תאמרי, אז... נדמה לי שהיה לה פעם איזו הקדשה, אני לא זוכרת שהוא כתב ידיד ומתנגד לבין גוריון. ברור, השקפת העולם שלהם הייתה שונה לגמרי. בוודאי, הוא בין אלה שטענו שהמדינה הוקמה טרם זמנה. של בובר. בובר, כן. הרי גם ידוע... אבל ברגע שהייתה מדינה, הוא אמר שזהו זה, והוא נאמן לה. כן. הוא היה הרי גם... ואת מדינה דו-לאומית. כן. יצא לך... הוא במאגנס. כן. וארנסט צימון. כן. לדוגמה, יצא לך גם לטפל קצת בהיסטוריה שלו בזמן שהוא נסע לווינה.
כשהיה בן 18 הוא נסע לווינה. כן, הוא עזב את המשפחה. כן. את יודעת גם איזה אנשים שהוא העריץ. מלבד הסבא שלו, שלמה. כן. הוא דיבר בוודאי על סבא שלו. הוא היה קשור מאוד לסבתא, לאדלה. כן. יותר מאשר הוא היה... שהוא התחנך. הוא התחנך שם כאימא עזבה שהוא היה בן 3. כן. אז הוא כנראה, נדמה לי שהוא אמר, או מישהו אחר אמר, שהפילוסופיה של דו-שיח התבססה על החמצה שלו לגדול בחיק המשפחה, כי האימא שלה עזבה את הבית שהוא היה בן 3. והוא חונך על ידי סבא וסבתא. כן. זאת הייתה בשביל אז ילדות שונה של... אומרים שכל התיאוריה שלה על בגגנום זה כן. מבוסס על מה שקוראים פרגגנום, זאת אומרת התקרבות שלו שהתפססה. כן. יצא לך גם באיזה דברים נוספים את טיפלת בעבודה בשיתוף איתו, באיזה דברים את עבדת? תראה, על הדברים היומיומיים ועל, אני עברתי על תרגום התנ"ך שלו ועל כל התיקונים ואני העתקתי אותם ושלחתי אותם למול, ללמברט כן. שניידר והיידלברג והם הדפיסו מהדורה חדשה מבוססת על כל התיקונים האלה. אז זה אחד הדברים שאני עשיתי. ואת היית גם המקשרת עם אנשים שהוא היה איתם בידידות או בקשרי מדע? בבקשה. אני אומר, את היית גם המקשרת בינו ובין האנשים שהוא היה קשור איתם. אם זה היו מדענים, את היית מתקשרת איתם, עם ה... עם האנשים שהוא היה בקשר איתם. עם בעיקר עם ארנסט סימון. כן. עם שולם. אני הכרתי את שולם דרך בובר והתפתחה ממש ידידות בין שולם ושנמשכה עוד עם אלמנתו אחרי מותו. אז... כן. שפעם אחת לפני שפינו את הבית של שולם אני גיליתי את היומנים שהיו מונחים ומוכנים להיזרק. ומה עשית איתם? אני הרמתי אותם והתחלתי לקרוא וזה היה ממש מרתק, היו זיכרונות עוד מהילדות שלו, מיומי הנעורים שלו ואני הבאתי את זה לשולם והם... הבאת את זה ל... אולי לבובר הבאת את זה, לא? לא, אחרי שהוא... כן, שאת מצאת אותם. אני מצאתי אותם. אז הבאת לבובר? כן, ואז הכינו את ה... העבירו את זה למול, ללמברט שניידר, וזה יצא. בבקשה. גברת כהן, רציתי גם לשאול אותך.
ידוע, רציתי גם לשאול אותך, ידועים הדעות של פרופסור בובר? שמה? ידועים היחסים של פרופסור בובר עם הגרמנים. הוא היה בעד חידוש היחסים עם גרמניה, היה בקשר הדוק איתם. הרבה חוקרים היו באים לארץ. את היית איתם בוודאי במגע של מתן שירות לאותם אורחים שלו מגרמניה. את יכולה לספר על השירות שלך, על המגעים שלך איתם? אז הם מגעים שלי, בובור שביקש דברים מסוימים, כתבים מסוימים, ואני הגשתי את זה. יצא לך לדבר איתו בקשר לדעות שלך ודעות שלו? בקשר קצת, לזה? קצת. ומה? בסדר. כל אחד נשאר בדעותו... בוודאי. לאחר שהוא היה כבר מבוגר, לא בכוחותיו העליונים, העבודה השתנתה שלך שקיבלת דברים יותר חשובים לטיפול. באיזה מובן? במובן של טיפול. הוא הביא לך דברים נוספים שאת היית מטפלת בהם. לא? לא זוכרת. אם אני אשאל אותך, תגידי בבקשה. אם שואלים, מה נשאר לך בזיכרון הכי גדול מעבודתך עם בובר? תראה, זה עולם שאני גיליתי אותו, שהיה זר לי לגמרי. לא גדלתי בעולם כזה, והייתי מוקסמת מהתרבות, מהידע, וכל הקשרים, כל האנשים שדרך בובר נתן לי להכיר, למשל. זה פשוט מאוד, גיליתי עולם חדש, לא היה מוכר לי בכלל, אני חושבת שזה השאיר את חיי ואת העולמי ואת השקפת העולם שלי, כל מיני מובנים. אז הוא היה בשבילך בסופו של דבר איזה מורה דרך, איזה... זה לא, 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 זה... אני הרצתי אותו, את הידע שלו, את האישיות. אבל... הוא בשלו, אני בשלי. והיחסים עד הסוף היו תמיד טובים? טובים מאוד. אני הייתי בביתו שהוא נפטר. היה נורא. ואז את אומרת שבצוותו הוא ביקש שאת... שאני אטפל בדברים האלה, כן.
הוא גם רצה להוריש לי את אני סירבתי את הכל. אמרתי שאני מוכנה לטפל בדברים, וזהו. אני לא רוצה לא להתאשר ולא שום דבר, וזהו. ואז מה עשית? בסדר, אחרי מותו. סידחתי את העבודה הראשונה שלי, כל העיזבון שלו עבר לבית הספרים הלאומי. כן. והעבודה שלי שם הראשונה, זה היה לסדר את אחיון בובר. ואני הקדשתי לזה באמת כל היכולת, כל המרץ שלי, ופענחתי את הדברים, ובסוף יצא קטלוג של כל כתבי מרטין בובר. שזו עבודתך הגדולה. כן, שהיה, כן. אמרו שכתוב שם זה היה בשיתוף עם משה קטן, אבל אני עמדתי על זה שהשם של משה קטן יופיע, למרות שהוא, החלק שלו שם היה מאוד קטן, באמת קטן, אבל אני עמדתי על זה שהשם... משום מה? נגיד את זה משום הגינות מיותרת וזה, כי יום אחד, אחת הבנות שלי אמרה, הביבליוגרפיה שעשית, שעזרת לאבא לעשות. למרות שהביבליוגרפיה שהוא עשה, שמשה קטן עשה, אני היום אין לזה שום תוקף, כי יש לי כל כך לקויה וחסר עם כל כך הרבה דברים שנתגלו במשך, אבל בסדר. כלומר היום את יודעת בדיוק על כל העשייה הגדולה שלו בתחומים שונים של פילוסופיה, של החסידות. של התנ״ך. ושל התנ״ך. זה היה העסק הגדול שלו. כן. הוא עבד על זה עד יומו האחרון, והכניס שינויים ושינויים. והעבודה הראשונה שלי אחרי מותו זה להעתיק את כל התיקונים שהוא הכניס, והמול למברט שניידר הוציא מהדורה חדשה עם כל התיקונים שהוא הכניס. תראי, הוא השאיר בתחום רבים, כפי שציינו קודם, החוקרים היו ממשיכים לבוא אלייך, כלומר, את היית האדם הבכיר ביותר שידע על כל המחקרים. לא ידעת בכיר יותר, אבל שהייתי קרובה אליו הכי במשך הרבה שנים. אז אחרי זה, אחרי העיזבון שהיה בספרייה הלאומית, אנשים חוקרים, סופרים, אנשי מדע היו באים אלייך. כן. נכון? בזמן שעבדתי בספרייה לאומית, אבל בינתיים זה ממשיך יפה מאוד בינתיים. כן, בצניעות שלך. אז מה את אומרת על החיים, הקטע הזה החשוב בחיים שלך עם בן אדם שאת היית אליו כל כך קרוב? תראה, זה פתח עולם בשבילי, זה לא ידעתי על זה. אני גדלתי בעיירה קטנה באלזס הצפונית, ואומנם למדתי גרמנית בבית ספר כשפה זרה ראשונה, אבל לא היה לי מושג מכל הדברים האלה. ואני מוכרחה לומר שאני למדתי המון. כן. תגידי,
על זה שאת פעלת בתקופה... בבקשה? על התקופה הזאת שאת פעלת בצרפת בזמן המלחמה. היה לך אחרי זה איזשהו קשר... עם מי? אם היה לך אחרי זה קשר עם התקופה הזו שאת תרמת ועשית בזמן המלחמה, עם הממשלה הצרפתית. את יודעת למה אני מתכוון. לא. על האות... על? האות שקיבלת מהנשיא צרפת. בסדר, אז כן. מה? בואי ספרי על זה. גברת כהן, בואי תספרי על זה. על מה? על קבלת האות שאת קיבלת. לא שטויות, זה באמת. בואי, ספרי. אין מה לספר. לא יודעת מי החליטו, נדמה לי שזה הבוסית לשעבר שלי, עליה השלום, אדרי סלומו. שהייתה דוגמה שלי, אישה אמיצה, בלתי רגילה, שאני הייתי, הייתה לי הזכות גם להכיר אותה וגם לעבוד תחת ההשפעה שלה. וזו הייתה הדמות הבולטת שלי, הדוגמה שלי ל... ואז היא פנתה לממשלת צרפת. בבקשה? היא פנתה לממשלת צרפת להעניק לך את האות. לאן? אני אומר, היא פנתה לממשלת צרפת והמליצה להעניק אני לך... אני לא יודעת מי המליץ. בכל אופן, יום אחד הודיעו לי שאני מקבלת את הלז'יון דונר. אז מה? גזונדרת. גזונטר הייט זה בוודאי, ואז הוזמנת לפריז, נכון? כן, נכון. בואי תספרי, איך זה, מי העניק לך, איך זה היה, מי היו המוזמנים, מי נסע איתך. מה? אני אומר, על הטקס של הענקת האות, מי נסעת, עם המשפחה שלך? ומי העניק לך את זה? עם מי? את נסעת לפריז עם המשפחה? כן, חלק מהמשפחה, לא כולם. ומה היה? בואי ספרי. אני יודעת. קיבלתי את האות, את הלז'יון דונר. מי העניק לך? מי זה היה שהעניק לך? אני כבר לא יודעת, זה באמת, זה לא כל כך חשוב. גברת כהן, תאמרי שלכל אחת, לכל אדם, יש סיפור חיים שלו. אבל לכל אדם יש סיפור ייחודי. בוודאי ובוודאי יש לך סיפור ייחודי. מה היית אומרת, מתי זה היה היום המאושר שלך? מה היום? המאושר. אני מתארת לי שזה בסוף המלחמה. שהודיעו שהכל נגמר, שהציות נגמר, שאפשר שוב לחיות כמו בן אדם נורמלי, ולא לפחד ולא הסתתר, וזהו זה. וזה היה קשה מאוד אחרי כל השנים האלה שהיינו חייבים לרמות לשקר, פתאום לחזור לחיים היומיומיים.
הרגילים, להתרגל ממש לשגרה, זה היה מאוד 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 קשה. תבלי בבקשה, יש דברים שאת כיום מתגעגעת אליהם מהעבר? תראה, בוודאי מתגעגעים לימים הטובים יותר שאפשר עוד היה להיות פעיל ולעשות משהו מאשר פה לחכות עד לסוף. אבל זה מה שזה החיים, אין מה לעשות. תראי בבקשה, כל בן אדם בזמן פעילותו קיבל הרבה, מקבל החלטות, ואת בוודאי קיבלת הרבה החלטות בחיים, ובייחוד... לא הייתה לי ברירה? כן. לא הייתה ברירה. למשל, מה הייתה ההחלטה שאת אומרת הכי חשובה שלך? אני לא יודעת. לא? תראי, ברד כהן, ניתנת לך האפשרות לומר לפני המצלימה, מה היית אומרת לילדים שלך, לנכדים ולכולם, מה היית רוצה לומר להם? שיחיו חיים נורמליים ולא... שלא יצטרכו להתמודד עם מצבים בלתי אפשריים כפי שאני נאלצתי לעשות, ושיחיו חיים מאושרים, נורמליים, בלי מתחים מיותרים. וזהו זה. עוד רגע אחד. אהבו את הנאורים. כן, אנחנו עוד מעט נזרקנו לחיים המבוגרים האכזרים בלי להיות מוכנים, בלי הכנה מוקדמת. אנחנו עוד רגע, אנחנו לא מצלמים את זה. עוד... ורד כהן, אנחנו לקראת הסוף, אנחנו... רציתי עוד לדעת מזיכרונותייך כמזכירה. בבקשה. רציתי עוד לשאול אותך, מהזיכרונות שלך, כמזכירה של בובר, איזה נושאים נוספים את היית מטפלת מלבד תיקון של התנ"ך, לדוגמה, התכתבויות, אם את היית כותבת למדענים, לפילוסופים, לסופרים, האם את היית מטפלת בדברים נוספים מלבד, בואי נאמר, הדברים שהוא היה נותן לך לתיק, לתקן את התרגום לגרמנית של התנ"ך? איזה דברים כמזכירה עוד את היית מטפלת? א', הייתי צריכה לטפל בדוח היום-יום שנכנס, ובמידת האפשר לענות על כל השאלות שנשאלו. למשל, את זוכרת דוגמאות ממי היית מקבלת? ממכתבים, מי היה איתו בקשר, והאם ודאי היית מתייעצת איתו, מה לענות? אני חושבת, הידיד הקרוב שלו זה היה ארנסט סימון. והייתה לו הערכה גדולה וגם קצת פחד מגרשום שלום. שכל פעם שהיה משהו, was hat Scholem gesagt? מה שולם אמר, כן. הוא, כלפי שולם הוא לא היה בטוח בעצמו, ועם ארן
סימון היו יחסים ממש קרובים מאוד. מי עוד היו אנשים שלמשל היית מקבלת דואר? מי עוד היו אנשים שהיית אולי בקשר אס טלפוני, או היית עונה להם במכתבים? זה היה בטח דבר אפילו יומיומי. כן, תראה, כל... הוא אהב מאוד את אלבר קאמי. כן. הוא היה מאוד קרוב, הוא לא אהב את סארטר. הוא מאוד הסתייג מהדעות ומהפילוסופיה. וסארטר בא לבקר אותו פעם, הוא וסימון דה בובואר. ו... את היית נוכחת בפגישה? לא. הכנסתי אותם, והוא ישב איתם. ואחרי זה, למשל, הוא סיפר לך בקשר למפגש? הוא לא היה מהדברנים. היה צריך לנחש יותר מה ש... הייתה לו איזה, כמה שהוא, אולי בגלל זה הוא כתב על הדו-שיח, היה לו קשה מאוד להתקשר עם הזולת, מלבד עם אנשים מעט מאוד. הוא היה קרוב לסימון, הוא הריץ את שולם, אבל הוא פחד ממנו, פס על שולם גזעת, ו... את הוולשים, את רוברט וולש, את פליקס וולש, היה חוג מצומצם שהסתובבו סביבו. ליזה וולש קצנלסון הייתה בן בעיה גם החוגים האלה. אלו היו באי ביתו, כן, גם באופן פרטי. בעיקר ארנסט סימון. כן. דברים נוספים שאת נזכרת שפעלת בהם? בעיקר בהתכתבויות עם אנשים שונים, גדולי העולם, כולם פנו, גם כן היו מטרידים. בבקשה? היו אנשים מטרידים. הייתה איזו אישה שאמרה שהבת שלו רוצה להכיר אותו, והיא באה פעם, באמת, היינו צריכים ממש לסלק אותו מהבית, כי זה היה בלתי אפשרי. אנשים, היו כל מיני אנשים. מגדולי העולם... וגם אחרים. גם, לא, וגם... אני אומר, מגדולי העולם, את טיפלת במכתבים שהגיעו מהם. כן. את נזכרת ממי, מי היו האנשים, באיזה עניינים הם פנו אליו, מה היית עונה? את היית עונה לפעמים גם ל... בלי להתייעץ איתו? כן, שיש, תראה, דברים שהתחידו אותו, בסוף הוא היה עייף מאוד, וכבר היה מאוד ידוע, אז באו כל מיני אנשים שרצו חותמות, אנשים שרצו להתקבל, והיה קשה, בסוף היה ממש קשה מאוד. ואז את טיפלת בהם לבד? או שעניתי שבלתי אפשרי, שהוא עייף, שהם יכתבו מה שמבקשים, ובמידת האפשר אני אענה עליה. אז זה לא עניינה, הם רצו את החותמת כתב היד שלו. אנחנו חוזרים, גברת כהן, עוד אם את יכולה להשאיר את הידע שלנו על בובר,
עם איזה אנשים מגדולי העולם, לדוגמה, הוא היה בקשר. גם עם מלבד, אני משער, מהחוק של פילוסופיה, סוציולוגיה, עם איזה אנשים הוא היה עוד בקשר? אני לא יודעת אם הוא קיר את קאמי באופן אישי, אבל מאוד הריץ אותו. מאוד היה קרוב לדעותיו. הוא לא אהב את הכתבים של ז'אן פול סארטר. כן. למשל, גברת כהן, פה בארץ, עם הסופרים, עם... אגנון. עם שי אגנון הוא כן, היה? כן, אגנון בא אליו. כן. אני זוכרת על ערב אחד, נדמה לי, זה היה יום הולדת 85. כן. והיה שם אגנון, וגם הוא הביא את קורצווייל. והיה שולם, ושולם וקורצווייל לא סבלו אחד השני, אז שם התפתח ויכוח סוער ולא נעים, שכמעט הלכו מכות. זה ערב שאני זוכרת אותו טוב מאוד. וזה הייתה, אגנון היה ערמומי מאוד, הוא ידע בדיוק, בדיוק, ששולם וקורצווייל זה לא הולך ביחד. Yeah. ואני חושבת שבכוונה הוא הביא אותו. תראי, אני משער, לפי הספרים שכתב שי אגנון, הם היו מאוד קרובים גם לסיפורים של החסידות, הייתה תוכנית להוציא יחד איזה כרך על סיפורים חסידים ב-24 או משהו, זה לא יצא אל הפועל, הוא באגנון. כן, שהסיפורים של שי אגנון על בוצ'אץ' עיר הולדתו, וגם שהוא, בובר התעניין גם על הבעל שם טוב. כן, אז טוב. אז ביניהם בכל זאת הייתה, היו דברים משותפים. כן, היה מאוד, יחס מאוד אמביוולנטי. גם משיכה, גם דחייה, גם... כן. ואם אנשי היישוב, לדוגמה, אני יכול לשאול אותך, עם ארתור רופין. עם? ארתור רופין. ארתור רופין כן, היה בהנהלת הסוכנות. הוא גם כן, הוא בא מגרמניה. בשנות לפני שנות ה-20. זה לא היה בתקופה שלי. בבקשה? זה לא היה בתקופה שלי. מאנשי היישוב הוא היה עוד בקשר, לדוגמה, עם אחד המנהיגים של היישוב. הוא היה בקשר. אני לא יודעת. את לא יודעת. לא בזמני בכל אופן. כן. שנייה. 63, שמלאו לו 85. בבקשה. גברת כהן, רציתי לשאול אותך, הפרסום שלו בכל העולם של פרופסור בובר, בארץ אני
יודע שהוא היה הסטודנטים שהוא לימד באוניברסיטה מאוד העריצו אותו. למשל, היו מתקיימים ימים פתוחים שאפשר היה לבוא אליו, למשל הסטודנטים. את זוכרת את הימים הפתוחים שהיה בביתו של בובר? של מה שהיה קבלות הפנים? כן. כן, זה, אני השתתפתי בשתי קבלות פנים, פעם אחת ליום הולדתו 85, ופעם הוא שוב קיבל, לא זוכרת איזה פרס. מה את זוכרת מהימים האלה? זה היה בערב, אז הוא הזמין את החברים הקרובים ביותר שלו. זה 13 אנשים שהיו שם מרוכזים שם, וגם הוזמנתי עם בעלי. גברת כהן, אבל היו גם ימים שהגיעו לביתו המעריצים שלו מהאוניברסיטה. הרי הוא לימד שנים גם באוניברסיטה העברית בירושלים. לא זוכרת מי שבא אליו. את זוכרת התקופה הזו שהוא לימד, היה פרופסור באוניברסיטה? לא, כשאני באתי הוא היה כבר בפנסיה. הוא לא לימד. גברת כהן, רציתי לשאול אותך, לכל בן אדם היו חלומות. בעבר, בהווה, איזה חלום את עוד ממתינה, רוצה שיתגשם? שיש שלום, שכבר לא, לא צעירים ימותו בעימותים עם השנים שלנו, אבל אני לא יודעת אם אני אחיה את זה. גברת כהן, תאמרי לי, כיום, מה משמח אותך? בני המשפחה, הנכדים, הנינים, וגם לפעמים הרצאות טובות. לא יוצאת הרבה כבר, אבל זה מה שיש. אם כך, אני רוצה להודות לך על הרעיון שהענקת לנו. היה לי העונג רב לשוחח איתך. תודה רבה. אני רוצה לאחל לך בריאות טובה. תודה. ורוב נחת מהמשפחה.